אתה יכול להגיע אליו. תאמר לו שהוא גם יש את האופציה לסבול, אתה יכול להאם עליו. נגיד לו, אם לא תקשיב לי, תסבול. אין אופציה שעובדת לפעמים. מאיפה אתה מתחיל בכלל להגיע ל... מאיפה שאתה רוצה. איפה השורש, איפה נקודת התחלה, עם אנשים שממש סובלים מהעניין הזה? אתה יודע מה התשובה של מה צריך לשאול אותך? אתה רוצה לשאול לך מה אתה רוצה בכלל בסיפור הזה? מה האינטרס שלך בסיפור? מה אכפת לך ממנו, מה אכפת לך מהם? מה אתה? מה האינטרס שלך בסיפור? מה אתה זומם פה? אני אוהב את הבן אדם הזה. אתה אוהב אותו? כן. ו? זה קרוב משפחה שלי. מה היית עושה אם הוא מזלזלים בך? נגיד שלך הילדים והילדים שלך הוא מזלזלים בך, מה אתה היית עושה? אני מצאתי אותך. מה אתה היית עושה? אין אני, מה אתה עושה? עכשיו, ודאי שהייתי מזלזל בחזרה. יפה. אתה תגיד לו את זה גם כן לעשות את זה. תראה, טוב, בוא נדבר עכשיו בכיוון אחר, תקשיב. זה עובד ככה. ברגע שהם מזלזלים בו, יש כמה אופציות. אופציה אחת זה להתעלם. אופציה שנייה, לנסות לשנות את דעתם. זה שתי האופציות. לכל אחת מהאופציות יש יתרונות וחסרונות, אוקיי? אם הוא מתעלם, הוא לא צריך להתאמץ, כאילו לשנות אותם. אבל לצד שני, ממשיכים לזלזל בו וזה מציק לו. לצד שני, יש את האופציה לשנות את דעתם. או שהם יפסיקו לזלזל בו, או שהם אפילו יכבדו אותו. מה הוא ירוויח מזה? שהם מכבדים אותו, או לפחות לא מזלזלים בו. והוא לא רק יצא, הוא לא צריך להתעלם מהם. קצת שני, זה קשה, כי הוא צריך לנסות לשכנע אותם. אתה צריך להגיד לו, תקשיב, יש לך כמה אופציות. אופציה אחת זה לסבול, אופציה שנייה זה להתעלם מהם, אופציה שלישית זה לשנות את דעתם, אופציה רביעית זה שלושתם ביחד. עוד פעם, אופציה ראשונה זה. הוא אומר לך, תקשיב, מזלזלים בי, רע לי. אתה אומר לו, תקשיב, יש לי בשבילך כמה פתרונות. אחד, הפתרון הראשון. להתעלם. הפתרון הראשון. הכי פשוט, בלי לא צריך להתאמץ לעשות כלום. להתעלם. לא. זה הכי פשוט. מה המצב? רע לך? יפה, תמשיך ככה. זהו. אתה לא צריך לשנות כלום אפילו, אתה לא צריך להתעלם. אתה לא צריך לשנות את דעתם. כלום. רע לך, זאת האמת. צא לשלום, מה אתה רוצה? זהו. לא צריך אפילו כאילו להיכנס לדו-שיח. מה אני צריך לעשות? מה עכשיו רע לי? עכשיו אני צריך לשנות את זה? אני צריך להתעלם? אני צריך לשכנע? עזוב, רע לך, ככה זה וזהו. זהו. זה הפתרון הכי פשוט. זה הפתרון הכי פשוט. אתה אפילו לא צריך להתאמר, אתה לא צריך לשנות כלום. רק תקבל את המצב הראשון, אתה לא צריך לשנות כלום. אוקיי? זה גם הכי קשה. זה גם הכי קשה, אבל זה גם הכי... כן, תראה לו ככה. אופציה אחת יש לך להמשיך לסבול. הוא בא אליך, שלום, רע לי, הילדים שלי מזלזלים לי, נכון? אתה אומר לו, תקשיב, יש לי כמה אופציות. אופציה אחת בשבילך, מה האופציה? תמשיך לסבול. אופציה שנייה? תתעלם. אופציה שלישית? תחפור ותזלזל. לא, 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 זה התתעלם. נשאר לתתעלם. אופציה שלישית, תשנה את דעתם. תשנה את דעתם. אוקיי. רגע, הבנת? מהתחלה מה שלוש האופציות? אחד. לסבול. שתיים. להתעלם. שלוש. לשנות את דעתם. יפה, יפה. אופציה רביעית? מה האופציה רביעית? כולם ביחד. כולם ביחד. חלק, תתעלם קצת, תתעלם קצת, תסבול קצת, וקצת שונה דעתם. כל התאורות נכונות. הבנת? הבנתי עכשיו. יפה, רגע, רגע, עכשיו מה? עכשיו מה הסיפור? אם הוא אומר לך, אני רוצה להתעלם, אפשר ללמד אותו להתעלם. אתה לא צריך, אתה לא צריך. תנסה להתרכז. יש לך את זה בווידאו אחר כך. אם הוא אומר לך, אם הוא אומר לך, אוקיי, אני לא רוצה לסבול. אז אתה אומר לו, אוקיי, אם הוא בכלל לא רוצה לסבול, איזה שתי אופציות נשארו לו? לא רוצה לסבול, נשאר לו להתעלם. או? ולשנות את דעתם. יפה. אז אתה אומר לו, איזה אופציה אתה רוצה? להתעלם או לשנות את דעתם? מה הוא אומר לך? לשנות את דעתם. אוקיי. עכשיו, אם מישהו מזלזל בו והוא רוצה לשנות את דעתו, מה הוא צריך לעשות? להתחיל לחקור למה הוא מזלזל בי, ולעשות עבודה, למה הוא מזלזל בי, ולמה הוא חושב עלי ככה, ואיך אני מוצא חן בעיניו, ואיך אני יכול למצוא חן בעיניו, ואיך לעשות איתו שלום, ואת כל הטקס. להתאמץ. אז מה אגיד לך? אין לי כוח, ניסיתי ולא הצלחתי, נכון? כן. אז תגיד לו, תתעלם. אגיד לך, אני אבל לא מצליח להתעלם. אז תעשה איתו עבודה, תגיד לו, אוקיי, למה אכפת לך, שמה אכפת לך מה הם חושבים עליך? מה אכפת לך, למה, מה זה משנה, למה, מה זה משנה, תתעלם.
ואז הוא יגיד לך, לא מצליח להתעלם. תגיד לו, תראה, אם אתה לא מצליח לשנות את האדם, ואתה לא מצליח להתעלם, משך אתה רוצה לסבול. תחליט, מה אתה רוצה? זה נקרא המקל והגזר. כל פעם שאומר לך, אין לי כוח להתעלם, או אין לי כוח לשנות את דעתם, אתה אומר, תקשיב, אם אתה אדם לא תתעלם, וגם לשנה את דעתם, משך רוב זה לסבול. אולי איך אתה רוצה לשנות את דעתם, אתה לא צריך לשנות את דעתך. אה? לא, אני אפשר לשאול אותו. נכון, נכון, גם כן. הוא אמר, איך תצליח לשנות את דעתם, אתה לא מצליח לשנות את דעתך. נכון, גם זה תחכום מסוים. לפעמים יותר קל לשנות את דעתם, מאשר את דעתך, לפעמים הפוך. לפעמים זה אותו דבר. אתה הבנת אותי? אתה צריך לדחוף אותו לשתי אופציות. אחד, יש לו ככה, יש לו או לסבול, או להתעלם, או לשנות את דעתם. עד כאן הבנו? כן. הבנו. כל פעם שהוא בורח מהאופציה של לסבול, אתה דוחף אותו לאופציה של להתעלם או לשנות את דעתם. אם הוא אומר, לא מצליח להתעלם, לא מצליח לשנות את דעתם, תסבול. לא מצליח לסבול, תתעלם לשנות את דעתם. לא מצליח, תסבול. ככה, כל פעם שהוא בורח, אתה אומר לו, תקשיב, אתה לא תצליח להתעלם. לא תצליח לשנות אותם, אתה פשוט תסבול. אתה לא רוצה לסבול, נכון? תתעלם עכשיו. איך מתעלמים, ואיך אתה משנה את דעתך? על ידי שאתה שואל, למה? אם הוא אומר, אני רוצה להתעלם, ואני לא מצליח, איך גורמים למישהו להתעלם ממשהו? אתה אומר לו, תגיד לי, למה זה מציק לך? ואז הוא אומר לך, כי ככה וככה. ואז אתה אומר לו, אז מה? כי ככה וככה. אז מה? כי ככה וככה. למה? כי ככה וככה. מה זה משנה? כי ככה וככה. אז מה? מה זה משנה? למה? מה זה? כל תשובה שהוא נותן לך, אז מה? מה אכפת לך? מה זה משנה? אז מה זה משנה? אז מה? מה יקרה? מה אכפת לך? מה זה משנה? מי אמר? אולי לא נכון, אולי ההפך, מי אמר? אולי זה... אם הוא הולך עם זה עד הסוף, הוא בטוח מתעלם. ואם הוא נשבר, אתה תקשיב, אם אתה נשבר, יש לך שתי אופציות, אתה תבוא להתאמץ, לשכנע אותם לשנות את דעתם או לסבול. תבחר. אתה מבין אותי? כן. יפה. עכשיו, מה הבנת אתה? איך גורמים למישהו להתעלם? בוא נלך על האופציה של להתעלם. מה האופציה של להתעלם? האופציה של להתעלם זה להראות לו את השתי האופציות האחרות? איך גורם למישהו להתעלם? נגיד שהוא אומר לך, אני רוצה שתעזור לי להתעלם מזה שהם צוחקים, הם מסתלבטים עליי. למה? נכון, אומרים לו, מה אכפת לך, מה אכפת לך, מה זה משנה, מה זה משנה? והוא אומר לך, למה? כי אני רוצה שהם יאהבו אותי. למה? כי זה עושה לי טוב. למה? כי אני לא רוצה להרגיש בודד. למה? כי זה, אז מה? למה רע לי? למה? אז מה? מה? אז מה? אז מה? למה? אז כאילו, מה זה משנה? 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 וואלה, לא משנה, התעלמתי, אוקיי? עכשיו, איך גורמים למישהו לשנות את דעתו? אתה צריך להתחיל לחקור למה הם חושבים ככה. ואיך אתה מתחיל להתאים את עצמך, או שתתאים את עצמך למה שהם רוצים שתהיה, או שתגרום להם לרצות את מי שאתה. וזה גם עבודה קשה, זה לא בהכרח קל. אלא מה? שאם אגיד לך, אין לי כוח עכשיו לנסות להבין אותם, ואין לי כוח... נגיד שהם מזלזלים, ותגיד לו, ולמה אתה חושב שהם מזלזלים בך? הוא ייתן לך תשובה לזה. אז מה, אגיד לך, למה מזלזלים בו לדעתך? מה אתה חושב שהוא יגיד שבגלל זה מזלזלים בו? כי... לעובד, יושב בבית... תגיד לו, יש לנו שתי פתרון. קום, תעבוד ולא יזלזלו בך. אני אגיד לך, לא, אין לי כוח לעבוד. תגיד לו, אוקיי, יש אופציה לסבול. או שתתעלם, או שתסבול, או שתתחיל לעבוד. או שתגרום להם, או שתשכנע אותם שזה טוב שאתה לא עובד. ואם הוא לא עובד בגלל מחלה, הוא מחלה חשוב. אז למה מזלזלים בו? הם לא יודעים שיש לו מחלה. אז למה כל הכי? למה מזלזלים בו? הם לא יודעים שיש לו מחלה. כי הם חושבים שלמרות שיש לו מחלה, הוא עדיין יכול לעבוד קצת, נכון? כן. יפה, אז זה לא עזר המחלה, אז למה אתה לא עובד קצת? מה התשובה? אז מגיע לך שזה לא בך. אתה יכול לעבוד, וגם מה שאתה יכול לעבוד, אתה לא עובד. נכון? אז לך, תעבוד, מה הוא יגיד? אין לי כוח. תגיד לו, אוקיי, יש לך עוד שתי אופציות. אחד, להתעלם, שתיים, לסבול. יש לך תבחר, זה האופציה שלך. אופציה נוספת, שכנע אותם לכבד אותך למרות שאתה לא עובד. אנחנו יכולים לשכנע אותם אם הוא עצמו חושב שזה גרוע שהוא לא עובד. אם הוא עצמו חושב שזה לא בסדר שהוא לא עובד, ברור שהם מזלזלו בו. זה חוזר לנושא הראשון, את מקשיבה לנו? כן. זה חוזר לנושא הראשון, שאם אתה מזלזל בעצמך, אז גם אחרים שמזלזלים בך, למשתף איתם פעולה.
אתה מבין? כן. זאת אומרת, אתה צריך לשאול אותו שאלה יותר פנימית. תגיד לי, אתה בכלל מקבל את עצמך, או שגם אתה מזלזל בעצמך? וזה דבר שהוא בטוח נכון, כי אם הוא לא מזלזל בעצמו, לא אכפת לו מה חושבים עליו, מה פחות אכפת לו מה חושבים עליו. זאת אומרת שהוא עצמו מזלזל בעצמו, ולכן אכפת לו מה חושבים עליו. ברור, זה שורש העניין. השאלה מאיפה מתחילים... לשאול אותו, להתחיל לבאר איתו. קודם כל תתחיל איתו משלוש אופציות. תגיד לו, תקשיב, יש שלוש אופציות. אחד, מה האופציה הראשונה? לסבול, להתעלם, לשנות את דעתם. יפה. יפה, קודם כל תתחיל מזה. אתה אומר לו, איזה אופציה אתה בוחר? מה אגיד לך? תעזור לי, מה? לשנות את דעתם. ברור. אוקיי. כי למה? לא בא לו להתעלם ולא בא לו לסבול. אוקיי. למה אתה חושב? טוב, הוא הולך לשלב הבא. למה אתה חושב שהם מזלזלים בך? מה הוא יגיד? כי אני לא עובד, כי אני מתבטל, כי זה... תגיד לו, אוקיי. אתה חושב שהם צודקים? מה אתה חושב שהוא יגיד לך? הוא יגיד לך לא, הם לא צודקים. הוא יגיד לך לא, מה? הוא יגיד לך לא, הם לא צודקים. כן. תגיד לו, ולמה אתה חושב שהם לא צודקים? אני אגיד לך, כי אני לא יכול לעבוד, כי אני חולה. תגיד לו, אוקיי, אוקיי, תשכנע אותם בזה. אם אתה חושב שאתה צודק, תשכנע אותם. עוד פעם, למה מזלזלים בך? כי ככה וככה. אם הוא אומר לא יודע, תשאל אותם. אוקיי, אתה יודע למה מזלזלים בך? יפה. יש לך רעיונות למה מזלזלים בך? יפה. עכשיו, אתה חושב שהם צודקים? תגיד לך, לא, הם לא צודקים. אוקיי, תשכנע אותם. אם אתה חושב שהם לא צודקים, לך תשכנע אותם. לא, אבל הם יגידו לי ככה וככה. הם יגידו לי לא, שאני צריך לעבוד למרות שאני חולה. אז תגיד לו, ומה אתה חושב שהם צודקים בטענה הזאת? אם הוא יגיד לך לא, לא, הם לא צודקים. תגיד לו, למה הם לא צודקים? ואומר לך, אז תשכנע אותם. כל דבר. ואם אתה חושב שאתה צודק, תשכנע אותם. אלא אם כן אתה חושב שהם צודקים. אז אם אתה חושב שהם צודקים, אז תשתנה. אתם הבנתם את המבנה? מה אתה הבנת? כאילו, למצוא אצלו מה הסיבה שהוא חושב שהם חושבים. נכון. ולראות איך הוא תופס את זה. יפה. אם הוא חושב שהוא צודק עם זה, אז הוא שכנע אותם. שכנע, שכנע. אם שהוא לא צודק, אז זה מגיע לו. שנה, דרכיך. שנה, או שתקבל איזה שמגיע. נכון, זה בדיוק מה שאמרתי לך קודם. שכנע, ואם לא ישתכנע, תביא עוד שכנוע, עד שמישהו מנצח. או שתקבל אותם איך שהם, או שתשכנע אותם, אותו דבר. תבנת אותו מלאך. למה את חושבת שמזלזלים בך נניח? כי משהו. את חושבת שזה נכון? בוא נניח עוד פעם, יש את האופציה לסבול, יש את האופציה להתעלם, ויש את האופציה לשנות את דעתו של השני. בוא נניח שאת רוצה לשנות את דעתו של השני. את לא חייבת, אחר כך אני מתעלמת וזהו, או סובלת. נגיד, רוצה לשנות את דעתו של השני. שואל את עצמך, אוקיי, למה אני חושבת שהוא מזלזל בי? קודם כל תשאלי למה. את לא יודעת למה, תעלי רענות, שאלי אותה אפילו. למה אתה מזלזל בי? אתה מזלזל בי? למה? מה גורם לך? תותר, עכשיו, מה זה מוביל לך טענה? מה זה בורקים? האם אתה חושב שהטענה הזאת נכונה? אם הוא אומר לך לא, שכנע אותו בבקשה. הוא אומר לך, לא, אני לא מצליח לשכנע אותו. לא, הוא סתום, לא מצליח לשכנע אותו. ולמה אתה חושב שאתה לא מצליח לשכנע אותו? עכשיו, יכול להגיד, כי הוא יגיד לי ככה וככה. טוב, אז מה אתה חושב על זה? אם הוא יגיד, לא, אני לא מצליח לשכנע אותו, כי הוא פשוט שונא אותי. לא, אז אני צודק? בואו, אני לא מצליח לשכנע אותו, כי הוא פשוט שונא אותי. מה אומרים על כזה דבר? נו? לא, שואל, אוקיי, אתה חושב שאתה יכול לגרום לו לא לשנא אותך? אם לא, אוקיי, שם פתרון. יש לך אופציות אחרות, אם כן, תשכנע אותו. זה לא משנה מה תגיד. אם אתה חושב שהוא טיפש, תשכנע אותי, תהפוך אותו לחכם. אם אתה חושב שהוא פשוט רע אליך, אתה חושב שאתה יכול לשנות את זה? אם לא, אז אין פתרון. אי אפשר לשנות אנשים. אני מסכים איתך. לכן אני חושב שהכי טוב זה או להתעלם או לסבול. זה בדיוק מה שאני חושב. אבל היה אחד שמה, אני גם לא חושב שאפשר להתעלם. וזה אני מכירה. להתעלם אי אפשר. להתעלם אי אפשר. לשנות אנשים אי אפשר. מה האופציה שלי נשארה? לסבול. זה האופציה. מה אתה מבין? אני מבין את האופציות, אני מבין שיש פה... יש פה בעצם צריך לשאול אותו שאלות. צריך ללכת עם לוגיקה, לשאול אותו שאלות,
לתת לו לראות את כל התמונה, להראות לו בעצם את כל האפשרויות, לסדר לו, לעשות לו קצת סדר בתוך העניין הזה, שהוא יתחיל לקלוט את זה לוגית. ואז יהיה לו יותר קל גם במחשבות שלו למצוא את הפתרון. כי הוא יוכל לבחור את האופציות, לפחות הוא ידע איזה אופציות יש. לפחות הוא ידע מה יכול להיות. עכשיו תבינו, זה כמו שחמט, זה מדויק, זה אין פה מה להסתבך. אתה לא מתעלם, פלוס, מחושבים עליך, שבר עליך. לא מתאים לך, תסבול. עכשיו, אני אומר ככה, לגבי אם רע לך ואתה רוצה להתעלם, מה שאתה צריך לעשות זה כל פעם שקופץ לך מחשבה שזה משנה, תהפוך את זה ללא משנה. למה זה משנה, למה זה משנה, למה זה משנה, מי אמר זה משנה, אולי זה לא משנה. למה זה משנה, למה זה משנה, מי אמר זה משנה, עד שזה לא משנה. זה לגבי המסלול של איך להתעלם. עכשיו אם אתה רוצה את המסלול של לשנות את דעתם. קודם כל תבדוק מה דעתם, למה הם חושבים ככה? מה אתה חושב? אם אתה חושב שהם, צודקים, תשתנה. אם אתה חושב שהם, לא, אוקיי, עכשיו יכול להיות התפצלות של אני חושב שהם צודקים ואין לי כוח להשתנות. זה גם אפשרות פיצול. אוקיי, אתה חושב שיש לזה פתרון? אם כן, שנה, אם לא, אין פתרון, הלך, זהו, נגמר, דדדן, תעבור לאופציה הבאה. לא, אבל יש פתרון, יש פתרון, את שנה. כאילו, אין אפשרות מילות. שימו לב, אתה בא בו, אתה חושב שהוא צודק? נגיד שהוא אומר, כן, אני חושב שהוא צודק. אוקיי, שנה את זה. לא יכול לשנות את זה. אתה בטוח שאתה לא יכול לשנות את זה? כן, לא יכול לשנות את זה. אוקיי, אז תראה, הוא צודק. ואתה לא יכול לשנות את זה. אז זה מה יש מה לעשות. אתה צודק, נכון, משתדם בצערך, נשאר רק אופציה לסבול.